אם יש פרויקט שמאפיין בצורה הטובה ביותר את ההתפתחות העסקית של פתח תקווה, זהו פרויקט בסר סיטי והמרכז המסחרי שלצידו, דאונטאון. הפרויקט נמצא על ציר ז'בוטינסקי רבין הגואש ומצפים שהוא יהפוך את כל האזור לשוקק לפחות כמו הבורסה ברמת גן ואזורי המסחר המרכזיים בתל אביב. השבוע התבשרנו שהפרויקט העלה הילוך לאחר שאושרו תופסי הארבע המיוחלים ואוטוטו המקום מתחיל להתאכלס. יצאנו לביקור במקום וקיבלנו הצצה והסברים ממנהל פרויקט בסר סיטי, מרק שטיינפלד. התחלנו את הפרויקט לפני 4.5 שנים, בקיץ 2017. והיום, אחרי השנים האלה, אנחנו רואים את הפרויקט שלמעשה קיבל לאחרונה טופס 4 ונמצא בשלבי אכלוס הראשונים. אנחנו התחלנו למסור משרדים לדיירים ושטחים הציבוריים לחברת ניהול שהוקמה במיוחד לפרויקט. התחלנו, זה היה בין הפרויקטים הגדולים, אם לא הכי גדול במדינת ישראל. היום כמובן השוק התפתח ויש הרבה פרויקטים גדולים, אבל בלי שום קשר, הפרויקט הזה שנבנה בבד אחד, 4 בניינים, הוא בין הפרויקטים הכי גדולים שהוקמו בישראל. מגדל 30 קומות, מתחת לקרקע, זה 4 מרתפי חנייה, מתחת לקרקע בנינו 100,000 מטר חניונים, ומעל הקרקע זה כמעט 160,000 מטר מרובע של המשרדים ו-20,000 מטר מרובע מסחר. כל יום עבדו באתר כ-300-400 פועלים. יש פה צוות מהנדסים גדול מטעם הקבלן של כמה עשרות אנשים ובערך 10 אנשים מטעם חברת בסר שמתעסקים בניהול ופיקוח של הפרויקט. קלנו עכשיו אכלוס ואני מניח שעד סוף שנה אנחנו נגיע לפחות ל-30-40% של האכלוס.